ברוכים הבאים לאתר Hammersight. סרטון זה ידריך אתכם איך להשתמש בפונקציות הבסיסיות של האתר. בכדי להשתתף במחירות פומביות ולחפש בתוצאות של מחירות, עליכם להירשם לאתר. לחצו על הכפתור להרשמה כעת מעל הבאנר בעמוד הראשי, ותגיעו למסך בו תתבקשו למלא את פרטיכם. אנא ודאו כי אתם בוחרים בסיסמה מאובטחת. לפני שתאשרו את הרשמתכם על ידי לחיצה על כפתור ההרשמה, אנא עברו על תנאי השימוש של האתר. לאחר ההרשמה, ישלח אליכם מייל אישור אליו יש להשיב. כאשר תהיו משתמשים רשומים, תצטרכו להתחבר כדי להשתתף במחירות פומביות ולהשתמש באפשרויות האתר. התחברו על ידי לחיצה על כפתור הכניסה בחלק העליון של הדף ומלאו את כתובת הדואר האלקטרוני והסיסמה שלכם. אם התחברתם בהצלחה, שמכם יופיע בחלק הימני העליון של הדף. סרגל הניווט בחלק העליון של הדף מאפשר לכם להגיע לחלקים השונים של האתר. אם תרצו לחפש אמנים, שמות של יצירות או מספרי פריטים מסוימים, תוכלו להשתמש בסרגל החיפוש. תוכלו לצמצם את החיפוש על ידי בחירה בפריטים מהעבר, כלומר פריטים ממחירות קודמות, פריטים מההווה, כלומר בצוגה מוקדמת, או שפתוחים כעת להצעות במחירה פומבית, או בחירה בהכל. שאר חלקי סרגל הניווט יובילו אתכם לחלקים שונים באתר, כגון תנאי השימוש, דפים עם הסברים ומדריכים, למוכרים, קונים, משלוחים, ופרטי התקשרות עמנו. לקטלוג המחירה הנוכחית ניתן להיכנס על ידי לחיצה על התמונה הראשית בדף הבית. לחיצה על תמונה זו תאפשר לכם גישה לקטלוג ומעבר בין הפריטים השונים המוצאים למחירה. ניתן לסנן את הפריטים לפי קטגוריות שונות, מספר הפריט, שם האמן וטכניקה. כמו כן, ניתן לשמור פריט מסוים ברשימת פריטים שמורים על ידי לחיצה על אייקון הדיסקט. אם ברצונכם לבדוק פריט מסוים ביתר קפידה ולקבל עליו יותר פרטים, יש ללחוץ על הפריט. כך תועברו לדף הפריט. שם תוכלו למצוא מידע שימושי, כגון מיצירה חתומה, מהממדיה ועוד. ניתן להגדיל את תמונת הפריט או לצפות בתמונות נוספות של אותו פריט, במידה ויש כאלה. במרכז הדף תוכלו ללחוץ על אייקון הדיסקט כדי לשמור את הפריט או על אייקון השיתוף ולשתף אותו דרך מגוון רשתות חברתיות ובמייל. אם תרצו לעיין ברשימת הפריטים השמורים שלכם, לחצו על שמכם בחלקו העליון של העמוד. פעולה זו תוביל אתכם על האזור האישי שלכם באתר. תחת הלשונית פרטים אישיים, תוכלו לעדכן את פרטיכם ולשנות סיסמה. בלחיצה הלשונית הרכישות שלי, תוכלו לראות רשימת רכישות וחשבוניות עבר, וכן להדפיס או לשלוח חשבוניות של רכישות אלו. לחיצה הלשונית פריטים שמורים תאפשר לצפות ולעקוב אחר הפריטים שנבחרו. למידע כיצד להציע הצעות במחירות פומביות מקוונות, ניתן לצפות בסרטון השתתפות במחירה פומבית.